טוב. אז יוני, שנייה, מה קטע לנו פה? טוב, אז לא כל יום אנחנו מאחלים לך, אין את זה. למה אתה הופך את זה? יוני, שאנחנו הכי אוהבים אותך בעולם, וביום הזה נאחל לך כמה דברים ש... אין, אי אפשר לעשות את זה, שאתה פוקר. טוב, בדרך כלל אנחנו מציקים לך, אבל היום נגיד לך שאנחנו אוהבים אותך ושאנחנו מאחלים לך באמת רק כיף. בגבר, מזל טוב, בן 13 ו...